אנחנו באמת מאמינים שבישראל נבנות ויבנו חברות מאוד מאוד משמעותיות. אנחנו רואים את ההתחלה של זה, אנחנו רואים את הטרנד, אנחנו גם מכירים את התחרותיות של הישראלים, שפעם שמישהו אחד מצליח, אז כל האחרים עובדים קשה להשיג אותו. אז אני חושב שהנרטיב משתפר מבחינת חברות צמיחה, ובישראל יהיו חברות של מיליארדי דולר. אז האמת כשהרל אומר יהיו, אז האמת כבר יש. חלק נכבד מהם יהיו היום, חברות כמו צ'קפוינט ומלנוקס וויפס, ומובילאי כמובן וכולי. יש היום חברות, לא מעט חברות שכבר ואליות מעל מיליארד דולר, ובעצם כבר חלק מיוניברס הרבה הרבה יותר גדול, כשאתה מסתכל על כמות החברות שהן ואליות אובר 200 מיליון דולר. כשאנחנו יצאנו והשקענו, אני לא מדבר על התקופה שהיינו יזמים, אבל שהשקענו בסטארט-אפים, כולל למשל הסטארט-אפ הקודם של אמנון בימינו הליזים, אז אני חושב שאם היינו עושים את הרשימה הזאת, אולי הייתה חברה אחת או שתיים, אולי היה אז צ'קפוינט. היום אנחנו נמצאים במקום אחר לחלוטין, ואני חושב שהרי זה אכן קורה, החלום אכן קורה. אני חושב שבאמת, ואני חייב להגיד מילה על מובילאיי, ואנחנו שמים לזה מקום, כי אני באמת חושב שמה שקרה, כולם מדברים במובילאיי, ואתם שמים לב, אנחנו לא כותבים פה, זאת אומרת, כתוב כאן 15 מיליארד, בעיניי זה לא האישו. האישו הוא חברה שלקחה טכנולוגיה ייחודית והצליחה לייצר מובילות משמעותית, thought leadership אמיתי, בקטגוריה שהיא emerging עם ראייה ויז'נרית, וידעה לקחת את החברה, להגיע איתה לרווחיות, להוביל אותה להנפקה, ועכשיו בעצם להפוך להיות המוקד העולמי של תעשייה משמעותית בעולם. אני חושב שאם פעם חשבו שאי אפשר לעשות את זה בישראל, וישראל הייתה all about technology and products, אחרי זה אמרו, אוקיי, ישראל יכולה לעשות פה ושם, סייבר וכולי, קצת עסקים, אני חושב שמובילאיי באמת נותנת השראה לכולנו שאפשר להיות חברה מובילה ומובילה אמיתית. אז כמובן שסיפורים גדולים צורכים יותר הון, ויש פה כמה סטטיסטיקות שמאוששות את התזה שלנו, זה ברור לגמרי שההשקעות בהייטק בשנים האחרונות נמצאות בצמיחה מאוד מאוד משמעותית. זה די ברור, רוב הכסף האינקרמנטלי שנוסף לשוק בשנים האחרונות הוא אכן בקטגוריית הצמיחה. כאן אתם רואים את הגיוסים לפי שלבים, רואים ששלב הסיד בגדול נשאר אותו דבר, אבל שלב השחור, שזה השקעות הצמיחה, יש צמיחה מאוד מאוד גדולה בקטגוריה הזאת. רואים את זה בעוד מימד, שזה גודל העסקאות והכמות שלהם. 145 עסקאות מעל 20 מיליון דולר כל אחת בתקופה של השלוש שנים האחרונות. יש פה תהליך מאוד מאוד ברור ומאוד רחב ומקיף ומשתף, שבו אנחנו רואים יותר ויותר חברות שמגיעות לשלב הזה. אני חושב שזה זה מה שכולנו רצינו. עוד תופעה, זה נתון מארצות הברית דווקא, אבל החוב כאמצעי מימוני, אתם רואים שהוא זה הקו האדום, בארצות הברית גדל מהר יותר מקטגוריות הגיוס האחרות, ואני חושב שבהחלט זה משהו שאנחנו נראה יותר ממנו בישראל גם. זה שקף פרסומת קצרצר, אחד. אנחנו משקיע הטכנולוגיה הגדול והמוביל בישראל, אנחנו מנהלים 2.5 מיליארד דולר בכסף מוסדי מגורמים בארץ ובעולם. עד היום השקענו בלמעלה מ-150 חברות, בכל השלבים, תסתכלו על אהבתי את התינוק שלה. זה אנחנו, אני התינוק. מ-early stage ועד שלב הצמיחה, אבל החשוב הוא, נדבר על זה גם, איך אתם בוחרים את השותפים שלכם בחברה בסופו של דבר. אנחנו רוצים להיות אקטיביים, אנחנו רוצים שתרצו אותנו בדירקטוריון שלכם, אנחנו רוצים לפתוח לכם דלתות ולעזור לכם בפיתוח העסקי, ואנחנו רוצים באמת להיות שותפים בבניית החברה לשלב הבא. אלה ערכי המותג של קבוצת ויולה. אנחנו מאפשרים ליזמים בסופו של דבר לבנות חברות גדולות שאנחנו תומכים בהן פיננסית ואחרת, בכל השלבים של הצמיחה של החברות.